להגיע מוקדם זה להגיע בזמן. להגיע מוקדם זה להגיע בזמן. להגיע בזמן זה לאחר. אז מה זה לאחר? אוי ואבוי. חברים, לכל מקום אשר אתם הולכים, אתם צריכים להגיע לפני הזמן. להגיע מוקדם. כי כשאתה מגיע מוקדם, אתה מגיע מוכן. אתה יכול להתאקלם בסביבה. אתה בניחותא. אתה יכול לחשוב על הדברים לפני הפגישה, ועם מי אתה הולך להיפגש, ומה אתה רוצה לעשות איתו, או מה אתה רוצה להגיד איתו. אתה מכבד ככה את הצד השני. כשאתה מגיע בזמן, אין לך את הכמה שניות האלה. אין לך את ההתאקלמות. אין לך לראות מה מומי. אתה מה שקרה מגיע ישר בזמן, וצריך להתחיל פעילות חדשה. אין לך את הרגע הזה. אז אמנם להגיע בזמן לרוב האנשים זה בסדר, אבל מבחינתי זה כבר לאחר. זה כבר לאחר, כי אתה מגיע פחות מוכן אם היית מגיע לפני הזמן. לאחר, אתה מגיע מה שנקרא עם ידך על התחתונה. אתה מגיע כשאתה צריך להתנצל. אתה מגיע כשאתה לא מוכן. אתה מגיע כשאתה צריך לתת פיצוי, וכשאתה מגיע מתוך מקום שאתה נחות יותר, כי כרגע איחרת ואתה צריך להתחיל להסביר את עצמך, אז מן הסתם זה לא תורם לא לך ברמה האישית וגם לא ברמה העסקית. לכל מקום שאני צריך להגיע אליו, אני שם תזכורת בווייז, ולא לשעה שאני צריך להגיע, אלא רבע שעה לפני. אם אני צריך להיות בתשע בבוקר במקום מסוים, 8:45 אני רואה מתי אני צריך לצאת כדי להגיע. אני מתכנן את הזמן שלי נכון. אני לא יכול להרשות לעצמי, וזה באופי שלי, אני לא יכול להרשות לעצמי לאחר לשום מקום. אני רוצה להגיע לפני הזמן, אני רוצה שיהיה לי את הכמה דקות שלי עם עצמי, אני רוצה להסתכל על הסביבה, אני רוצה להתאקלם, אני רוצה לבוא. כשאני בא לאנשים אני אומר, להגיע מוקדם זה להגיע בזמן. להגיע בזמן זה כבר לאחר. אני לא יכול להרשות לעצמי לאחר. מה זה לאחר? אוהב אתכם, ביי ביי.